שוב, זה לפני 1400 שנה של אדם שקראו לו שנקאצ'ריה, שזה השאיר כמה כתבים. זה קשור לבודהיזם? אדוויתא וידנטה. איך? אדוויתא וידנטה. את יודעת מה? גם אני לא יודע. כי... לא, זה לא חשוב באמת. הספר מצביע לך לראות על עצמך. אני לא מכיר מסורות, לא מכיר, אין לי שום... פשוט... משום מה זה לא היה... לא הדרך ש... לא מכיר מסורות, לא מכיר... זה כל מה שהספר עושה, זה מפנה את המבט פנימה. הספר האחרון שיש לקרוא זה את עצמכם. אז זה קוראים לזה כתבים, לא משנה איזה שם ניתן לזה, שמאפשר לראות את כל הנואנסים וכל מה שקורה ואת התהליכים של התודעה לחזור למי שאת. ואיפה המכשולים יהיו, ומה, ועכשיו, אז בהתחלה התודעה אומרת, אני לומדת את זה בחוץ, זה נראה לה, כי זה ידע עקיף. ברגע שהיא מתבוננת פנימה והיא רואה את זה מבפנים, זה ידע ישיר. וברגע שיש חוויה ישירה של מי שאת, אין שם בכלל ידע. אז בעצם הידע זה שאין ידע בכלל. אז מה זה ידע? רק גשר. הגשר הזה הוא רק לחצות את הנער. שחוצים את הנער לא ממשיכים לסחוב את הגשר. הוא גמר את תפקידו. אז זה בעצם מה ש... הכתבים עושים, והם בונים נחרצות, מאפשרים לראות את הפגמים של התודעה, מאפשרים לתודעה לראות את המקומות איפה היא חלשה. כן? הספר הזה בהתחלה, בכלל שהוא לוקח את הוא לוקח את התודעה, הוא מכה בה מאוד חזק. מכה בה, אז אם התודעה לא מוכנה להתעורר מהחלום, זה לא טוב לה הספר, או מה שהיא נחשפת. אם היא יש בה מוכנות, אז זה, היא, אפשר לראות כמה זה תומך בתודעה, כי זה מחזק אותה. כן? כי תודעה שהיא חלשה, זה אומר תודעה נמוכה. כן? זה האגו מזדהה עם הגוף. היא לא יכולה לעשות עבודה. משהו נדרש בתודעה להתעורר, שזו תודעה יותר גבוהה, שיש לה את היכולת הבדלה. היא בעצם עושה הבדלה על המחשבות שמזדהות עם הגוף הפיזי. בסדר? תודעה נמוכה, תודעה גבוהה. פה הוא מפרק את זה לגמרי, לגמרי. עם כל הכיוונים. אז... ויבקה מספר 2 ומתחילים באסלוקה השלישית. These are three things which are rare indeed and are due to the grace of God, namely a human birth, the longing for liberation and the protecting care of a perfected sage. אז בוא נפתח את זה. These are three things which are rare indeed. יש בעצם שלושה דברים שהם נדירים. והוא אומר, הם כתוצאה מחסד אלוהי. רק נעשה סדר, כי האלוהי ונשמע לאנשים יכול להישמע מוזר, זה יכול להישמע דת. נעשה רגע סדר. החסד זה בעצם כתוצאה ממי שאתה באמת. אותו עצמי, כתוצאה מחסד מאפשר למחשבות להופיע ולהיעלם ולכל העולם להתאפס. נכון? ללא העצמי, ללא אותו שקט שלא משתנה, לא יהיו, לא מחשבות מתקיימות ולא יהיה עולם. אז זה חסד, כן? אפשר להגיד שגם חסד אלוהי זה מה שקורה במציאות. זה גם חסד אלוהי, כן? כי זה הסדר העליון, זה לא משנה אם אתם אוהבים את זה, אם התודעה אוהבת את זה או לא אוהבת את זה, זה קורה. כן? אז הוא
הוא מצביע שיש שלושה דברים שהם נדירים, והם כתוצאה מחסד אלוהי, מחסד של עצמכם. זה אפשר להגיד האלוהות עצמה. למרות שאלוהים זה גם יצירה מנטלית במחשבה. כן? אז תלוי על מה משתמשים במילה. מכיוון שהמילה מצביעה על משהו שהוא מעבר לשם וצורה, אז זה גם לא המילה הזאת. אז משתמשו בכל מיני תרבויות, בכל מיני מילים שמצביעות על הדבר, רק שום מילה היא לא הדבר עצמו. ואז הוא אומר, השלושה דברים, a human birth, זה לידת אדם, the longing for liberation, הכמיהה לשחרור, and the protecting care of a perfected sage. ובעצם, protecting care, איך לתרגם את זה? מגן. משהו ש... בעצם הגנה, השגחה של perfected sage, של אדם נאור שהוא בעצם perfected כי הוא חווה את עצמו שזה ה-perfection itself. אז בואו נראה רגע מה זאת ההגנה. כן? הגנה זה לא פיזית. מה שמגן זה או הנוכחות של עצמכם, אז כתוצאה מסביבה מסוימת, כשאתם נמצאים ליד איזה אדם שחווה את עצמו, פתאום אתם חווים גם את עצמכם. אז זה בעצם ההכרה שזה אתם עצמכם, והחוויה של עצמכם היא בעצם מגינה. כמו שתיאר, משהו קרה אירוע, ברגע שהפנית המבט פנימה וחווית את עצמך, זה בעצם תמיד חופשי, מגן, שומר. לא משנה מה קורה, כן? זה ההצלה היחידה. אין הצלה אחרת לתודעה. ועוד דבר שזה מגן זה הידע. כי הידע מכוון את התודעה לאן להפנות את מבטה פנימה. כי הדרך היחידה שלה לחזור למי שאני, לעצמכם, היא רק פנימה, היא לא החוצה. החוצה זה בעצם היא נאבדת בתוך מבוך לעולם של דמיונות. כן? אז זה מה ששומר עליה. כן? וזה מה שהיה הכוונה. כן? כי בעצם גם המילים האלה, כשהתודעה היא פשלה ומוכנה, הן מכוונות אותה חזרה לאן להפנות את, מבט, את ה, להפנות את מבטה. אז זה שומר על התודעה. לאן? לחזור חזרה, להתמזג לעצמכם. כן? אז שלושה דברים שהם נדירים והם כתוצאה מחסד, זה לא דבר שאתם גרמתם לו, זה פשוט חסד, זה לידה בגוף אדם, זה בעצם הכמיהה לשחרור. כן? הכמיהה לשחרור היא נדירה. כולם רוצים שחרור. רק כשהתודעה מבולבלת, הם מחפשים את השחרור דרך החפצים של העולם. רק הכמיהה היא לאותו דבר, לחוות עושר, לחוות שלווה שלא משתנה. רק מה? בגלל שזה התודעה יוצאת החוצה, זה מתעתע אותה ומבלבל אותה. אז הכמיהה, ברגע שהיא מופנית פנימה, חזרה, זה נדיר. כי בעצם התודעה מתחילה להפנות את המבט שלה מהחלום. היא לא מחפשת יותר את העושר דרך החפצים של העולם או בעולם הדמיונות של עצמה. כן? כי כולם, הרצון שמניע את כולם, זה להיות מאושרים תמיד. כי הטבע האמיתי של מי שכל אחד, זה עושר מוחלט. שהוא לא משתנה, לא מושפע ולא תלוי בשום דבר. אז התודעה תבוא ותגיד, מה פתאום? איך זה יכול להיות? רק בשביל שהיא תפנים את זה, בשינה עמוקה, כשהמחשבה נחה בתוך המקור, והיא לא במגע עם שום חפץ של העולם, היא תמיד מאושרת. אף אחד לא חווה סבל בשינה עמוקה. הוא יוכל להתחיל לחוות סבל כשהתודעה מופיעה והיא מתחילה לחלום.
ואחרי זה, כשמתעוררת למצב עירות, וחמשת החושים נפתחים, היא ממשיכה לסבול. כן? כי היא בעצם בתגובה לחפצים של העולם, כי היא מאמינה שהיא גוף פיזי. נעבור לסלוק הבא, רביעית. The man who having by some means obtained a human birth and a mastery of knowledge to boot is foolish enough not to exert himself for liberation. Verily commits suicide, for he kills himself by clinging to things unreal. אני אפתח את זה. The man who having by some means obtained a human birth. אז זה ברור ש... כל מי שרואה את זה, ומי שנמצא פה, הוא כבר received a human birth. מה זה אומר? זה אומר שלכל אחד יש כבר את האובייקט הכי חשוב. הגוף. רק רוב התודעות בכלל לא מבינות את זה. כי הן מוכנות, והן עושות כל כך הרבה פעולות לאובייקטים אחרים, והן פוגעות ומזניחות את האובייקט הכי חשוב שזה הגוף. מה זה אובייקטים אחרים? כסף, טוב, הצלחה, עבודה מאוד קשה ומזניחים את הגוף הפיזי. החפצים של העולם. כן. התבוננות זה אחד מהם? אנחנו כרגע עוד לא... בוא נעזוב התבוננות, נשאר רגע כחפץ. מה זה אומר? חפץ גשמי, אנחנו מדברים גוף, הוא חפץ גשמי, זה אומר הוא חפץ שנתפס דרך חמשת החושים, כן? זה חפץ גשמי. אז הגוף הוא כמו הקרית, כי גם הקרית נתפסת דרך חמשת החושים עכשיו, וגם המצלמה, וגם אנשים אחרים, וגם כל אובייקט שאנחנו תופסים במצב עירות, זה בדיוק אובייקט. אובייקט יש שניים, יש אובייקט דומם ואובייקט חי. אובייקט דומם זה משהו, אובייקט חי זה מישהו. עדיין אנחנו מתייחסים לאובייקט, כן? גם רגש. רגע, בוא נשאר ממש על גוף, כן? כמובן שרגש הוא תגובה פיזית בגוף. רק כרגע כגוף פיזי, הגוף הכי חשוב, האובייקט הכי חשוב שיש לכל אדם זה הגוף. עכשיו, דרך חמשת החושים, הוא רואה אובייקטים אחרים, והרצון עולה בתוכו שהוא רוצה את האובייקט הזה, והזה, והזה, והוא רוצה כל כך הרבה אובייקטים, ועכשיו הוא מתחיל לקחת המון פעולות לכיוון זה, נכון? ואת האובייקט הכי חשוב הוא מזניח. והוא לא מבין כשהאובייקט הזה לא נתפס, אין אובייקטים אחרים. מה זה אומרים? כשחמשת החושים לא נפתחים והאובייקט הראשון שנתפס זה הגוף הפיזי, אם אין אותו, אין את האובייקטים האחרים, נכון? זה אומר, האובייקט הכי חשוב יש כבר לכל אחד. רק התודעה, בגלל שהאגו מניע אותו להיצמד לרצונות, האגו רוצה את מה שאין, לא רוצה את מה שיש. זה אומר, כבר יש לו את האובייקט הכי חשוב, אותו הוא לא רוצה כבר. הוא רוצה, רק הוא לא כל כך חשוב לו כבר יותר מדי, ואז הוא רוצה מלא אובייקטים אחרים, ואת האובייקט הכי חשוב, הוא גם לא שם לב אליו, גם מזניח אותו, גם פוגע בו, וגם הוא לא מבין שזה האובייקט הכי חשוב שיש לו. שבלי האובייקט הזה, התודעה לא יכולה להתעורר מהחלום. למה? כי בחלום, כשאתה חולם, וחמשת החושים סגורים, ויש בחלום גוף מופשט, כן? שזה רק במחשבות, החלום נראה לגמרי אמיתי. גם אם אתה חולם בחלום, ואתה בחלום חושב שזה לא אמיתי, זה עדיין בתוך החלום. רק שהתעוררת למצב עירות, הבנת שהמצב הקודם, מצב חלום, הוא לא אמיתי. רגע, התודעה המצאה את הגוף הפיזי, תסכים? תישאר עם ההצבעה. למה היא המצאה את הגוף הפיזי?
למה היא צריכה את הגוף הפיזי? כי רק דרך גוף פיזי היא יכולה להתעורר מהחלום. רק דרך הפעלת חמשת החושים היא יכולה בעצם להגיע לחוש של החושים האחרים. לא. רק דרך הגוף הפיזי היא יכולה להתעורר מהחלום. כל אדם, כל לילה, הוא בחלום, במידה והוא חולם. כשחמשת החושים נפתחים והוא התעורר למצב עירות, הוא מבין שהמצב הקודם, החלום, היה לא אמיתי. זה אומר, דרך הגוף הפיזי אפשר להתעורר מהחלום. לכן, מלאכים, אלוהים, כל מיני ישויות מופשטות, כולם מחכות בתור לחזור לגוף פיזי בשביל להתעורר מהחלום. נכון, זה עוד חלום, מתעוררים מעוד חלום. ואז בחלום הזה, במצב עירות, בעצם אפשר להתעורר מהחלום. זה רק דוגמה הייתה. נכון? שדרך גוף פיזי אפשר להתעורר מהחלום. נדרש את הגוף הפיזי להתעורר מהחלום. אחרת לא הייתה תודה. אחרת בעצם התודה. תודה תמיד ישנה. לא, התודעה לא קשורה. היא לא קשורה. רגע, התודעה תלויה באובייקט בשביל להתקיים, ובגלל אובייקטים שנראים כבר גשמיים, היא ממשיכה להתקיים. ברגע שהיא מפסיקה להזדהות עם האובייקט הגשמי, אז היא לא יכולה להתקיים. אז בעצם כל הרישומים מהעבר יעלו, ישתחררו, והיא לא, וזהו, והיא נעלמת. אז למה נוצר התודעה? למה היא נוצרה? תראו, השאלה למה היא ככה. לא, בסדר. ככל שמעמיקים, זה בהיר מה הסיבה. התודעה שמבינה שהגוף הפיזי הוא חלום, זה מעבר לגוף הפיזי. התודעה... היא לא צריכה את הגוף הפיזי. התודעה הספציפית שמבינה שהגוף הפיזי הוא חלום, לא צריכה את הגוף הפיזי. התודעה גם ככה לא צריכה את הגוף הפיזי. גם אם היא לא מבינה את זה. היא אמרת שהיא צריכה את הגוף הפיזי בשביל להתעורר מהחלום. נכון. התעוררתי כבר מהחלום, עדיין יש את החלום שאני לא גוף פיזי. לא. עדיין יש את החלום שאני חושב שאני גוף פיזי. לא התעוררת אז מהחלום. תקשיב, ותחזור ותקשיב לוידאוים אם אתה צריך. ויש מלא הקלטות, תחזור ותקשיב להם. כי ככל שאתם תקשיבו דברים, יש כבר את התשובות לשאלות האלה. אז מי שבא בפעם ראשונה ויש לו שאלות ו... איפוק, תקשיבו, תספגו, מה שאתם לא מבינים זה יעורר בתוככם, ואם אתם באמת רוצים לדעת, תלכו תעשו עבודה. לכו תעשו שיעורי בית, תחזרו. רק דורש עבודה. כן? אז זה לחשוף את התודעה בשביל שהיא תתחיל לראות. כי היא רואה לרגע ושוכחת רגע אחרי. ורואה רגע ושוכחת אחרי רגע. זה תהליך של שכחה שקורה. אז... The man who having by some means obtained a human birth and mastery of the knowledge to boot. והוא כבר בעצם נחשף לידע. והוא אתגר את הידע בתוכו. חקר אותו, אתגר אותו, ראה בכלל עם זה, אולי סתם עוד איזה תיאוריה, סתם איזה רעיון. כי אם הוא יאמץ אמונה חדשה, הידע מצביע שאמונה זה בורות מלאה. כלומר, אם אני רק מקשיב, ואני אומר, כן, כן, אני מאמין, הוא נשאר בחשיכה. זה אומר, התודעה נדרש ממנה לאתגר, כמו ששיתפתי קודם, תאתגרו את השקט כשיש את החוויה. תאתגרו כל רעיון, כל אמונה, כל תיאוריה, תבחנו את זה. אם התודעה לא יתעורר בחלק שיבחן, ישאל, ובאמת יאתגר את זה,
אז זה לא, זה לא, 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 לא תהיה התובנה מבפנים, לא תהיה הראייה הפנימית. אז זה יהיה רק עוד דקלום, או אימצתי עוד תיאוריה. הרי הטבע של התודעה הוא לאסוף רעיונות והרגלים. אז אם התודעה לא מעמיקה פנימה, היא שומעת רעיון חדש, אומרת, כן, מוצא חן בעיניי. רק היא ימצא, היא עברה מרעיון אחד לרעיון אחר, בלי לראות באמת. כן? לכן, יש לאתגר את זה. ולאתגר זה אומר, ממקום של התודעה באמת רוצה לראות, היא לא מנסה להיות צודקת. כן? יש הבדל בין אני רוצה להיות צודק, ובאה השאלה כי היא רוצה להתפלצב ולהתווכח, או היא באמת רוצה לראות. היא באמת רוצה לראות, לראות דרך, דרך הערפל. אז בעצם הוא הצביע, ברגע שכבר יש לידה בגוף, ויש כבר התבוננות פנימה, ויש את הראייה של הידע מבפנים, כי יש תודעות כבר, אנשים שנחשפו לידע, והם באמת רואים כבר מבפנים, הרבה. רק זה שהם רואים, זה רק שלב. זה לא משחרר את התודעה. כן? זה לא משחרר אותה עדיין. זה אומר, הוא ממשיך, is foolish enough not to exert himself for self-liberation. בעצם התודעה שכבר רואה מבפנים, היא טיפשה לא בעצם להוביל את עצמה חזרה עד הסוף לשחרור מוחלט, לשחרור מלא. ובסלוק הקודם הוא כבר הצביע מה זה אומר liberation. כן? זה אתם תחזרו אחורה להסתכל בווידאו עם את מי שזה מעניין אותו, כי זה מוקלט. ואז הוא ממשיך, התודעה שלא ממשיכה בעצם באופן מלא להתמזג ולחוות שחרור מוחלט, verily commit suicide, בעצם היא מתאבדת. והיא מתאבדת, ומה הסיבה שהיא מתאבדת? For he kills himself by clinging to things unreal. בזה שהתודעה בעצם נצמדת ונאחזת ברעיונות ואמונות ודמיונות שווא שהם לא אמיתיים. בעצם היו כל מיני סיפורים, אני אקח דוגמה לרמנה, שהאדם בא ושאל אותו, אנשים רוצחים והורגים, ורמנה הצביע עליו, אתה בעצם הורג את מי שאתה, כל פעם כשאתה מאמין למחשבה ונצמד אליה, ומאמין שהיא אמיתית. בעצם אתה נצמד למשהו דמיוני בכלל. אז קודם, תציל את עצמך, ותפסיק להיצמד לרעיונות שהם לא אמיתיים, תחווה את עצמך, ואחרי זה, בוא נראה. כן? עוד פעם, אם נסתכל מה זה להתאבד, להתאבד זה... מה זה להרוג את עצמך? לא להיות מודע לעצמך. אוקיי, לא להיות מודע. אם ניקח את זה בפיזי, אתה הורג את מה שנראה לך ממשי. נכון? למה אדם מתאבד? הוא אומר, אני הגוף, אני סובל בגלל הגוף, לא רוצה, נמאס לי מהיסורים האלה, בום, אני ארוג את הגוף. הוא אומר, אני ארוג את הממשי. ברגע שאני... חושב שהגוף הוא ממשי. כן, כי הוא מאמין שהוא גוף פיזי, הוא חושב שהגוף הוא האמת, הוא הממשי. הוא לא מבין שבעצם זה שהגוף מת, זה לא נגמר. התודעה לא תלויה בגוף פיזי, היא יכולה להמשיך הלאה. כן? זה אומר שכשנצמדים לרעיונות ואמונות שהם לא אמיתיים, זה בעצם כמו להתאבד, לא? כי הרגת את מה? את הממשי.
בעצם אי אפשר להרוג את הממשי. הממשי לעולם לא מושפע. להרוג את הממשות של הממשי. כן. הרגת את זה. לכאורה. כי בעצם החלפת את הממשות במחשבות ואמונות ורעיונות. ואז המחשבות, האמונות, הרעיונות והדעות, הן נראות האמת. ואז בעצם הן מכסות על הממשי, שהוא הדבר היחידי שזה אמיתי, וזה מי שאתה. שהוא נצחי, והוא לא משתנה, והוא לא נולד, הוא לא מת, אין לו התחלה, אין לו סוף, הוא תמיד חופשי. ובגלל זה הוא אומר, בעצם אתה מתאבד בזה שאתה נצמד לדברים שהם לא אמיתיים. עכשיו, למה התודעה נצמדת? לרעיונות, דעות, אמונות, רצונות. וזה נראה שהיא נצמדת לחפצים, רק היא נצמדת רק לעוד מחשבות על החפצים. מחשבה לא יכולה להיצמד לחפץ. היא יכולה להיצמד רק לעוד מחשבה. כי היא גם לא תופסת חפץ. כל החפצים שנתפסים, שנראים לנו גשמיים, הם רק מחשבות. כן, מחשבות. שגם האמונות הן מושלות, הן חיצוניות. אז בגלל שכל סלוקה, בביבקה עצמה, התרגום הספציפי הזה, בגלל שאותו אדם, הוא ראה, היה לו את הוויז'ן, הוא ראה את האמיתות האלה בתוכו, אם מעמיקים למשמעות של הסלוקות, בעצם אפשר לראות the vision of the sage, את אותו חזון שמה שהוא ראה. ואז בעצם כשרואים את זה, זו אותה ראייה, זה לא שלו ולא שלך, זו אותה ראייה שהיא אוניברסלית, שמתגלה. ובגלל שהפרשנות הזאת, הספציפית הזאת, לא, התרגום לא איבד את המהות של אותו, או מה שאותו נאור ראה, שאם מעמיקים לכתב הזה, אפשר לראות את אותו דבר שהוא ראה. ואז אין הוא ואין אתה, יש רק את הראייה של אותו ויז'ן. חסד. וזה חסד. ואז הוא ממשיך, כי הוא כל דבר חייב, הוא פותח משהו, והוא חייב לפתוח ולהסביר איך הוא הגיע למסקנה הזאת, לתובנה הזאת. כן? הוא יוביל את זה ככה. אז זה בעצם כמו שרשרת שיש לה הרבה, כל חרוז יש לו המשך. אחד קשור לשני. הוא מוביל, ואחרי זה הוא פותח משהו חדש. הוא סוגר, הוא גומר לפתוח אותו והוא עובר למשהו חדש. מה שקורה, יש כל מיני כתבים שלפעמים הם צמצמו, הם ראו והם צמצמו את זה. ואז יש כל מיני חלקים שאם התודעה לא ראתה, היא לא מצליחה, זה מכוסה לה. אולי אני לא בהיר. בגיטה, מה שהם קוראים ריבו, גיטה, וכל הגיטות, זה הם לקחו, נניח, נאור אחד ראה, פתח את זה ככה, בזמן אחר, נאור אחר ראה את זה, הוא צמצם ופתח, אז זה מאוד מצומצם, רק כשניגשים על זה, אם אין את הראייה, אתה לא רואה. ואם אתה רואה, אתה רואה רק חלק, אז לא מתבהר את כל התמונה. אני בהיר על מה אני משתף? נפתח כל מיני דברים, אז תוכלו להבין יותר. אתם תראו את זה מבפנים. אנחנו בהפנמה. אוקיי, הוא ממשיך לסלוק החמישית. What greater fool is there the man who having obtained a rare human body neglects to achieve the real end of this life? אז הוא אומר, מי, what greater fool, מה בעברית איך נגיד? מי מטומטם הכי גדול. אין טיפש יותר. טיפש יותר גדול. או שיש מישהו יותר טיפש. שבעצם השיג גוף אדם נדיר,
בעצם neglect to achieve the real end of this life. בעצם הם neglect זה מזניח את the real end of this life. בואו נסתכל על המילים האלה, the real end of this life. מה זה אומר? שכל החיים האלה והחלום הזה זה רק בשביל דבר אחד, בשביל להתעורר למה שהוא אמיתי וממשי. ברגע שיש התעוררות למה שהאמיתי וממשי, אז life ends. כי ברגע שאתה מתעורר לעצמך, this is the end of life. כי מה שאנחנו קוראים life is a dream, is not real. זה לא הממשי. הממשי has nothing to do with life. אין לו שום קשר ל-life, למרות שהוא לא נפרד מה-life. כן? אין, המסך לא נפרד מהסרט, רק למסך אין לו שום קשר לסרט. זה אומר, המעגל של התודעה נסגר, תם ונשלם, היא לא חוזרת, התודעה לא נדרש ממנה לחזור יותר. כי היא חזרה לממשי. That's the real end. זה אומר, לפעמים, אחדים מאיתנו בכלל לא מבינים מה אנחנו עושים פה, בעולם. אין לנו שום הבנה. אנחנו חושבים שזה בשביל שיהיה לנו קריירה, שיהיה לנו משפחה, שיהיה לנו ילדים. אנחנו קוראים למה שמימוש עצמי חיצוני. מימשתי את עצמי, מכרתי את העסק. מימשתי את עצמי, יש לי משפחה וילדים. מימשתי את עצמי, כתבתי הרבה ספרים. מימשתי את עצמי, לא יודע מה, כל אחד, ומימשתי את עצמי ותשלימו את החסם. רק זה לא מימוש עצמי. זה לממש את החלום, לא את העצמי. ברגע שמממשים את החלום, אתם מבינים מה בכלל המשמעות של זה? התודעה תמשיך לחלום. ברגע שמימשתם את עצמכם, התודעה זהו, נעלמה. היא לא, אין יותר לממש את החלום. החלום בכלל לא קיים, הוא לא ממשי. זה מימוש עצמי. כלומר, זה בדיוק הפוך למה שאנחנו עותננו, מאמינים ורגילים. כשהחסד מגיע והחלום מתחיל להתפוגג, זה סוג של אבל, סוג של אובדן. רק בשלב בהתחלה. מה זה אומר? זה אומר שעדיין אני מאמין שזה אמיתי, אז אני מדמיין שאני מוותר. רק ברגע שאני מתעורר למי שאני, אני מבין שזה שדמיין שהוא השיג, וזה שדמיין שהיה לו, וזה דמיין שוויתר, זה בכלל לא אני, הוא חלם את כל זה. אז לא היה בכלל ויתור. לא היה אובדן. לא. זה רק בהתחלה. כן. זה עוד עדיין באשליה. אני נפרד, מוותר על משהו. אז יש אני ויש אחר ויש משהו. ככל שזה, הרעיונות האלה מתמוססים, זה... מה פתאום? זה רק עוד רעיון נעלם. עוד רעיון בכלל לא אמיתי. ומי שאין לו unrelated, אין לו, לא קשור לזה. אז זה... אובדן זה סוג עדיין של כאב. שעולה להישחרר, להתנקות. זה ניקוי של כאב, זה הכל. אז להתייחס אל זה בהתאם. מה עושים עם זה כשהם מבינים? מבינים איכשהו ש-The End of Real Life זה בעצם מתעוררות לממשות. מה אפשר לעשות עם זה בחיים? כלום. זה העניין. כלום. למכולת אי אפשר. אי אפשר. גם לא צריך. השאלה אם זה לא מזרז את ה-The End of Real Life. הכל עניין של מוכנות. שיתפתי קודם. הספר הזה זה לא יוזר פרנדלי.
הוא לא ידידתי לסביבה. הוא לא יוזר פרנדלי בכלל, לכל אורך הדרך. עכשיו זה רק עניין של... כן. הוא גם מדבר על ה-real end of this life. כי הוא מסביר שיש הרבה not real ends. כן. ורק one real end. From this life, כן. כן. מה אמרת? סליחה. שהוא אומר to end... לסיים. כן, לסיים את ה... לסיים באמת את הסיום האמיתי של החיים. כי יש הרבה סיומים שהם לא אמיתיים. סיום של הגוף או... יש הרבה סיומים, רק יש סיום אמיתי אחד שהוא מצביע עליו. שזה מימוש עצמך. כן. כל השאר... פה הוא מצביע, הוא בהתחלה, והוא ימשיך לתודעה להבין שכל עוד היא מזדהה עם מחשבות, היא יכולה להמשיך להתגלגל, אין לה גבול, כי היא יצרה הזמן. זה שלגוף יש 100 שנה, 1000 שנה, שטויות. אז אין לה, אין מצב, היא תמשיך. ומכיוון שבהתחלה התודעה בכלל לא מבינה, היא לא מבינה מול מה היא עומדת. הנאור בא ואומר, תראו, אתם אולי רגילים עם האובייקטים של העולם להתעסק. פה זה לעבוד עם כוח שהוא תעתוע. הוא נראה אמיתי והוא לא אמיתי. יש לו אנרגיה מוטענת כבר שאנחנו לא יודעים מאיפה נקודת ההתחלה. יש שם התניות שבאות והן בכלל נראות כל כך אמיתיות והן דמיוניות. זה בחלום, כל לילה. ויש לפגוש ולעבוד עם כל זה. לכן כשאנשים משוחררים, שהם לא אנשים בכלל, כשמישהו מבין, they about אפילו לתהליך, ואיזה נחישות ונחרצות התודעה ומוכנות היא עברה בשביל לחזור חזרה. זה לא אדם, זה לא קשור, זה לא אנושי. מי שאתם הוא לא אנושי, רבותיי. זה לא אנושי, זה לא אישי. זה לא. אחרת אנושי ואישי. אוקיי. לא אנושי, זה לא אישי. זה גם לא אנושי. למה? כי זה לא קשור לבן אדם או לאדם. השקט שמי הוא לא קשור לא למחשבה ולא לגוף, זה אומר לא לשם ולא לצורה, הוא לא קשור לשום כלום. זה לא אנושי. כי אנשים אומרים, רגע, מה, אז זה לא... מה, הכל אני אאבד? כן. אתה מאבד את החלום. רגע, זה לא... או זה לא אנושי, או שהתודעה באה הפוך, היא אומרת, זה אנושי להזדהות עם המחשבות. זה אנושי להגן על הגוף. זה אנושי להילחם לסורווייבל שלך. אוקיי. אז תהיה אנושי, תזדהה עם המחשבות, תאמין שאתה גוף פיזי. זה אנושי. שם זה נופל באנושי. המוות הוא בעצם עיבוד הזהות. החלום הזה שהמצאנו לעצמנו. אפילו זה לא, זה רק עיבוד הזדהות עם גוף ספציפי. כי אם אתה... כשעושים עבודה, בעצם... מזהים שהיו מלא גלגולים. עם מלא, אתה רואה את עצמך, פתאום בגוף אחר, פתאום בגוף אחר, פתאום בגוף אחר, כל מיני זוועות, תלאות, איזה דברים, לא משנה. במלא, ואתה רואה, זה אתה, עם תמונות מנטליות שונות. אבל זה רק נפשט. איך זה נראה שזה לא הדמיון שיצר את זה? ברור שאנחנו מדברים על החלום. אנחנו מדברים על החלום, לך זה נראה אולי אמיתי. ממשי. רק אני שואל את השאלה. לא, אבל רגע. כשאתה התבוננת בגלגולים. הם מתגלים. איך אתה יודע שזה לא גם איזו יצירה מנטלית? שזה דמיון שלך מכיוון שאתה יודע שיש גלגולים. משתף שזה דמיון. זה
אוקיי. גם את נזכרת, את יכולה להיזכר כשהיית ילדה? תלכי למקום שהיית ילדה בגיל מסוים משחקת איפשהו. את רואה את זה? כן. איפה? בבית איפה שגדלתי, בחצר. אוקיי. ואת רואה את ה... לא, בסדר. מה בסדר? לא, אני ראיתי את התמונה, את ה... בסדר. לא, רגע, מה... את רואה, את יכולה לחזור לראות את זה? כן. זה נראה לך אמיתי? רגע, חווית את זה? כנראה, כן. חווית את זה. זה תמונה מנטלית. מה שראית עכשיו זה גלגול, רק עדיין הוא קשור לגוף הפיזי. כי בעצם מה התודעה קרה לה? היא הלכה לעבר, לא? היא הלכה לעבר עד נקודה שהיא עדיין יש לה זיכרון. רק יש במאגר מקום שכשהגוף נולד, בא מלאך עושה... ואז יש את זה לכולם, בשביל שהם ישכחו, כי גם ככה אין מקום לכל הפסיכולוגים, הם הולכים לכל כך הרבה עבודות שיש להם לעשות רק מהגלגול הזה. אם כל הסכר ייפתח... זה מדובר בדרך כלל על התורה, כאילו... סתם. אבל אתה אומר בעצם... רגע, רק תקשיבי שנייה. אם כל הסכר הזה יהיה פתוח, ואת תאמיני שזה אמיתי, התודעה תשתגע. היא לא יכולה להכיל את זה. כי יכול להיות, יהיו כאלה תמונות, ואת תאמיני שזה אמיתי. מה זה תשתגע? מה זה אומר? זה אומר שהיא כל כך מאמינה שזה אמיתי, היא תחיה את זה מחדש עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם בדמיון. כל הדברים נראה לי טבעי. אה? נראה לי טבעי. אם זה קיים. אתה תהיה חייל בצבא הגרמני, ואתה תהיה איזה אישה... לא משנה. הכל ביחד? מעניין מאוד. אולי? בסדר, לא משנה. אתה תתשפע. לא משנה. יכול להיות היום, בנקודת מבט, ועם התובנות שיש לך היום, יש בתודעה יכולת להכיל את זה. כשרק נולדת, אם כל הפרץ הזה היה עולה, יכול להיות, ואי אפשר לדעת, שהתודעה לא הייתה יכולה להכיל את זה. אז מנקודת המבט של היום, אתה אומר, Welcome. רק יכול להיות, 20-30 שנה, זה לא היה המקום בתודעה. זה הכל. רק זה לא כל כך משנה, כשזה נפתח, זה נפתח, וכשזה לא, זה לא אמור להיפתח. רק הדוגמה זה של להיזכר בתור ילדה, ואת דמיינת את זה? או זה תמונה מנטלית של רישום שהיה? לא יודעת את ההבדל, מה זה דמיון? זה לא תמונה, לא... רישום זה אומר, את יכולה לראות את הבית שאת גרה בו? שגרתי בו, כן. את רואה? חלק ממנו? כן. זה רישום שנכנס דרך החושים, נכון? בעבר הוא נכנס בדרך החושים. יופי. זה תמונה מנטלית. כשזה עולה, את לא מדמיינת את זה כדמיון מודרך ומדמיינת משהו חדש. זה תמונה קפואה שהיא נכנסה, כמו ממצלמה דרך חדשה, היא נכנסה, קליק, עשתה צריבה על הפילם, על ה... איך? פילים? נגטיב. וזה נכנס למאגר. זה נמצא במאגר. כשהתמונות האלה מתחילות לצוף, זה לא דבר שאת מדמיינת. כשזה צף, את אפילו מזהה שלא היית יכולה לדמיין את זה. אין מצב שהיית יכולה לדמיין את זה. אז אני שרציתי לשאול, אז החוויה הזאת שלי, בעצם, כשאתה מספר אתה, או לא משנה, או שיכולים לראות את הגלגולים הקודמים, זה באותו סוג של חוויה. כן. מין אותו... סוג של ודאות כזו, שראיתי את זה פעם. שבעצם, שחווית את זה, כן. לא? כן. אז זה החוויה. כן, חווית את עצמך כילדה, בבית, אצל ההורים, ואותו דבר פתאום את רואה שאת בגלגול אחר. חווית את זה בסיטואציה, ופתאום קופצת וחווית גם את זה, וחווית את זה, ואותו דבר. ומה שקורה,
זה לקות כפנטום אימג'ס, כתמונות מנטליות, שהן לקודות. כשהן משתחררות, זהו. נגמר. זה לא לקוד. כן? עכשיו, זה הכל בתוך החלום. אז ברור שזה דמיון. ועל, עוד פעם, אל תאמינו לשום דבר. אני רק מצביע. ואתם תראו מה שאתם תראו. וחלק כבר רואים ומזהים ויש את הידיעה. וחלק עדיין זה תיאוריה, ידע עקיף. עד שזה ישיר, זה מבפנים. מה זה אומר? זה אומר, נניח אני רואה משהו, זה שאני רואה לא יכול לעזור לך, חוץ מלהפנות את המבט לאותו כיוון, כשאת תראי את זה בעצמך, אז אני יצאתי מהתמונה. כי את רואה את זה, זה לא אני. רק בעצם גם הכתבים וגם המילים האלה רק מתחילות לפתוח בתודעה, להפנות את המבט, שהיא תוכל בעצמה לראות את זה. מבפנים. אני כבר שכחת איך הגענו לזה, אמת. מהסלוקה הזאת. כן? כי הוא דיבר שאין טיפש יותר מאדם שכבר זכה בגוף, בנדירות של גוף, שזה האובייקט הכי חשוב. ורגע, ובעצם מזניח להשיג את את הדבר, the real end of this life, את הסוף האמיתי של החיים. כן, הסוף האמיתי של החיים זה בעצם ברגע שמתעוררים מהחלום וחווים את עצמכם. זה הסוף. כי זה הסוף האמיתי של החלום, כי אז חווים את האמיתי. אז הופכים לאור. נכון, נכון. יש לנו רגעים כאלה בחיים? נגיד, אם אנחנו כן מצליחים... ככל שהתודעה מפנה את המבט, העצמך מתחיל לזהור. לזהור, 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 וככל שזה זוהר ומחשבה נעלמת, גם יש את הידיעה ואת החוויה שזה את. שזה את. לא הסיפור, לא הרעיונות, לא הזיכרונות שלי בתור תמונה מנטלית סביב גוף מסוים. אז זה סוג של רגע ששם אני חווה את סוף החיים. באותו רגע, בטח. בטח. כן, זה גם לא מפחיד לחוות את סוף החיים. כי כשהחלום נפסק, זה הדבר היחידי שהוא אמיתי. היחידי שהוא ממשי. Vibrant and alive. שאלה. כן. כשזה הגיע אליך, לא פחדת להיות רק הוא? זה לא הפחיד? זה לא הגיע אליי. אתה הגעת אליו. גם לא. הפחד הוא רק התנאיה, היא תמשיך לעלות בשביל להתנקות. עוד להסביר? כן, הבנתי. כי זו התשובה הכי מדויקת. רק אתה לא גוף, אתה אור. רק, מה זה אתה לא גוף? יש אנשים שכבר זה, הם עזבו את הגוף, הם הפכו לאור. רק מי שאתה הוא תמיד אור. נכון, אז זה לא... זה לא קשור לגוף. זה לא הדיג או הבחיל או הבחה. זה... שאתה פתאום כבר איפה? עוד פעם, זה ההתניה. כבר החלם. זה ההתניה. כל הפחדים שעולים זה התניות שהן מתנקות. כי את שואלת, זה לא הפחיד אותך. למי את מתייחסת? אל מי? לגוף? לא. לתודעה? בטח. כל ההתניות האלה יעלו, הן חייבות להתנקות. כן,
אני הבנתי מה השאלה. אוקיי. אני חושבת שאני רואה פה בן אדם, ואתה ממש אור. הכל אור אצלך. זה רק ה... זה אצלך, לא אצלי. אני רק תמונה מנטלית אצלך. את חולמת אותי. כן, אתה ממש אור. אתה בכלל בן אדם. ואת? אמירו. אותו דבר, אותו רק היא מקרינה אותי כאילו אני משהו שהיא לא, זה הנפרדות שהתודעה עושה. זה האשליה, זה החלום. ככה התודעה יוצרת גם נפרדות, ואז היא גם, אז היא מורידה ומעלה. היא עושה ישר הפרדות. לא, ומה היא צריכה לעשות עם האמונה הזאת? לגביך? כל אחד מה שהוא רואה. יכול להיות שהוא... היא רואה אותך כאור. פוסטר. עכשיו, זה אמונה של התודעה שלה. כן. היא המציאה אותך. כי היא צריכה אותך בעצם. היא לא רואה אותי בכלל. כן, אבל היא צריכה את ה... את התמונה המנטלית הזאת שלי, שזה אתה. מה אתה בעצם משמש בשבילה? כן. אני לא יודע. מה אני משמש בשבילך? מה? מה אני משמש בשבילך? אני לא יודע. אתה שואל בשבילה? או אתה שואל בשבילך? מה אני משמש בשבילך? אני לא יודע. אני שואל מה אפשר לעשות עם ההבנה שאנחנו מומצאים את כל מה שאנחנו... כל האנשים זה המצאות שלנו, כאילו? כן. אז בשביל מה אני צריך אותם בכלל? אתה לא. אני מבין את זה. אתה לא. אז... מה... איך לעשות בשביל שאתה לא תצטרך אותם? בדיוק. אם אתה מבין, אז אתה לא צריך. אתה צריך להבין, בקיצור. אתה עדיין לא מבין. כל אני... מאינטראקציה עם אנשים, אז זה מה שאני לא הבנתי? כשתבין, אתה לא תצטרך אותם. מה השאלה? אני צריך את האינטראקציה עם האנשים? אם אני מבין שאני המצאתי אותם? אוקיי, זו שאלה טובה. התודעה חושבת שהיא באינטראקציה עם אנשים. אם לא שמת לב, התודעה רק באינטראקציה עם עוד מחשבות על אנשים. עם עוד מחשבות על חפצים. היא לא באינטראקציה בכלל עם אף אחד. רק בגלל שהיא מקרינה, זה נראה כאילו זה עם הבחוץ. היא חולמת את זה. היא חולמת את זה כי היא מדמיינת שיש חפצים מחוץ עליה בגלל חמשת החושים שהם נפתחים. גם בחלום היא מדמיינת שהיא במערכת יחסים עם חפצים. רק היא מדמיינת את זה הכל בעולם המחשבות. כן? אז כל עוד מופיעות מחשבות, תעבוד עם המחשבות. תבחן אם הן אמיתיות. תראה מה קורה כשאתה במערכת יחסים עם אנשים. כשאתה במערכת יחסים עם מישהו, אתה מתחיל לסבול. כי בכלל, מה זה מערכת יחסים? אתה שואל? כן. זה הוא ממלא איזה חסך? כלומר שלך, אתה מרגיש אין? זה אומר, אם אין, יש רצון, לא? כן. אז מתי נכנסים למערכת יחסים? כשאתה לא מספיק לעצמך. כשרוצים משהו. כן. כשרוצים משהו ונצמדים אליו, נכנסתם למערכת יחסים. מה זה אומר? ברגע שחם, ואתם רוצים שיהיה יותר קריר, נכנסתם למערכת יחסים במחשבות שלכם עם מזג האוויר. זה מערכת יחסים. ברגע שחם, ואין לכם שום מחשבה, ואתם אחד עם מה שקורה, אתם לא במערכת יחסים. אתם מבינים מה זה מערכת יחסים? זה בכלל הצמדות לרצון. זה לא קשור לשום דבר חוץ מזה. מה שקורה, בהתחלה התודעה... תראו, הידע הוא יכול להיות בעייתי. איפה הוא נהפך להיות בעייתי? שתודעה שהיא לא ממש בשלה, נחשפת לקצת ידע, היא מבינה את זה מהנקודת מבט שלה, והיא עושה לה
טוויסט. היא עושה לה, היא מעוותת את זה, והעיוות הזה גורם לה לבלבול וחוסר הבנה, ואז זה נהפך להיות, יכול להיות בעייתי. לפעמים זה יכול להיות גם מסוכן. כן? מה זה מסוכן? רעיון. יצא מדבר. כן? זה הסכנה הכי גדולה. אני עדיין מנסה לשאול כאילו מה מפחיד אותי בלהחליט להכיל את כל הגלגולים ואת כל ה... יכול להיות שזה לא באמת מפחיד. כבר אתה אומר שאפשר להשתגע מזה, זה מפחיד. תלוי מי. אם התודעה לא מוכנה. רק איזה חוסר בשלום. כן. תודה לא מוכנה. תסתכל על ילד. באיזשהו גיל הוא מתחיל לחלום, אז הפחד מתחיל להיכנס. לפני שהוא חולם, הוא לא, הוא יפחד יותר מידי. הוא ידמיין משהו שעדיין לא קורה. הוא מקרין את זה. כן? כשהוא מתחיל לחלום, הוא כבר מתעורר והוא מתחיל לפחד מכל מיני דמיונות שהוא לא... המחשבות מפחידות אותו, לא? אז מכאן אנחנו יכולים להבין שאם יעלו כל מיני מחשבות או תמונות ורשמים, יכול מאוד להיות שאותו ילד קטן לא יוכל להכיל את זה. זה מוכן. זה מוכן. לימוד, תרגול, עבודה. כן, ואז אין, זה ממש, זה חלום. זה גם כשזה עולה, זה פשוט משתחרר. אין תגובתיות לזה. רואים את זה? רואים את זה בבהירות. יש... אם לא היה ידע בנושא, גם אז היה קיים? לא הבנתי. גלגולים זה ידע. אני לא ממש יודע אותו. זה משהו שמלמדים אותי, אני לומד, אני נחשף לזה. לא, לא צריך. מה זה לא צריך? לא צריך ללמוד את זה. הידע נמצא בתוכך. שלומדים את זה יותר. עד שלא שמעתי על זה, לא ידעתי מה זה. נכון, רק יש כאלה שרואים גלגולים, ילדים אפילו, והם לא למדו כלום, והם יכולים ללכת ולהגיד... מה הם קוראים לזה? המצאה פנימית, דמיון. לא, הם רואים גלגולים. זיכרון. כן, זיכרון. זיכרון ברמת התא. זה לא אומר שזה גלגול שלהם. זה לא מחייב, זה יכול לבוא משני הכיוונים. אל תיקחו משהו שהוא בתנועה והוא דינמי והוא תעתוע כמשהו שהוא אבסולוטי. מה זה אומר? זה אומר, בגלל שהכוח של התודעה הוא אשליה, אז אפשר להגיד, זה קרה ככה. ופתאום בתעתוע היא מופיעה, מביאה את זה אחרת. וזה משתנה, זה דינמי. כן? כי זה לא אמיתי מלכתחילה. זה בהיר? שאתה שואל. לשאלה שלך מקודם, הוא עוגן עבור ההוויה שלי. אלון, עוגן? השאלה אם כל עוד הוא עוגן? הוא עוגן. זה אומר שיש לך פחד. זה אומר שיש לך דברים, לא? אני יודע, אני לא משוחרת עד הסוף כנראה. זה עבודה על הפחד, לא על זה שאתה עוגן. כשהיא לא תצטרך אותו, אז היא תהיה משוחררת. בדיוק. זה לא מדויק. למה? כי כשהיא חווה את עצמה, היא כבר משוחררת. ככל שהתודעה מתבססת בחוויה של עצמך, בעצם זה שחרור באותו רגע, וההתבססות הזאת בעצם משחררת מהכל, מכל התמונות המנטליות. אז הכל נושר, לא משנה כבר מה עוצמד. לכן, אלפי שנים, במצבים מסוימים, מתארים את זה כמו... אם יש נבט והוא יוצא, כל דבר קטן עובר לידו, רומס אותו. אז אם יש נבט, נמצאים ליד, וזה נניח נבט של עץ עצום. עכשיו, הנבט ליד העץ העצום. בא הפיל, והעץ מושך את תשומת הלב של הפיל, ואז הוא עוזב את הנבט. כשהנבט הזה גודל וגודל, בעצם הוא נהפך לעץ בעצמו, ואז הפיל יבוא והוא כבר יתגרד על העץ, לא ייגע בנבט. אז זה רק עניין של
של התבססות של התודעה. וזה אפילו לא רק התבססות בתוך מי שאתה. כשאתה, התודעה חוקרת ועוברת איזה תהליכים, והיא מזהה כל מיני התניות, עכשיו היא הולכת למשפחה, והיא רואה כמה היא בתגובה. נכון? והיא יוצאת מהמשפחה. והיא חוזרת, ממשיכה לעשות עבודה, חוזרת למשפחה בתגובה. ככל שההתניות משתחררות, היא חוזרת למשפחה ויש פחות תגובתיות. גם קורה מצב שהכל מתחיל.